היא הכינה גם שווארמה, טוב. גן עדן. אז אתם לוקחים את השווארמה, שזה פרגית, שמים בתבנית, שמים את הטיבול, קצת מרק עוף, קצת תבנית של שווארמה, קצת מלח, קצת פלפל שחור. מכסים את זה במשך רבע שעה. אחרי רבע שעה אתם מוציאים את זה מהתנור, חותכים, לא משנה, אני חותכת את זה גם חם, אז ככה שזה לא משנה לי. אם אתם רוצים, אתם יכולים לחכות שזה יקרר, אבל ההפך, שזה חם זה יותר טוב, יותר חותכים את זה רצועות, מעבירים את זה לפלנצ'ה, נותנים את זה עוד קצת כזה, ושמים קצת בצל מטוגן. וואו, סלט, מה שאתם אוהבים, חריף, חצילים מטוגנים. זהו, ותגידו איך יצא, תפרגנו בתגובות, מחכה לתגובות שלכם.